החלטתי לקרוא לקטע הזה נוף. זה בא מתוך נסיעה באוטובוס, אני לא יודעת בדיוק מה עבר עליי, וכנראה שהמשבצת הנכונה שעומדת להיות לזה, זה הפסקול של הסרט הזה. למעשה אנחנו ארגון שמוביל שינוי חברתי, אנחנו ארגון ללא מטרות רווח, אבל אנחנו ארגון עסקים. אנחנו עובדים עם עסקים, למען עסקים. אנחנו את השינוי החברתי עושים דרך קהילת העסקים. קבוצת פישמן הייתה הראשונה שהצטרפה, בעצם רונית הייתה הראשונה שעשיתי איתה את הפגישה שבה הצגתי לה את הרעיון להפוך את מעלה לארגון חברים ולהקים מין קבוצת מנהיגות עסקית שהיא תתרום לארגון, לקיום של הארגון. עד אותו רגע המימון שלנו בא רק מקרנות פילנטרופיות. אם יד אמרה כן, והקמנו קבוצה של 10 חברות, שקבוצת פישמן הייתה אחת מהם, שהם נתנו את הבסיס העסקי הישראלי לתקפות של מעלה כארגון. אני נולדתי כאדם שומע, כילד שומע, אבל בערך בגיל 8 חודשים איבדתי את השמיעה כתוצאה מקבלת אנטיביוטיקה. ובמשך החיים גם התפתחה גם בעיית ראייה. ובשנים האחרונות היא מאוד חריפה, יש לי תעודת עיוור. ואני היום באופן שמאוד לא פשוט לי, מבין שהשמיעה שלי יותר טובה מהראייה שלי. נציבות השוויון הוקמה לפני 10 שנים. בעקבות חוק השוויון, חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, זה חוק שמנסה לשנות את החיים של אנשים עם מוגבלות בכל המרחב הציבורי בישראל ובכל התחומים. הקשר שלי עם קבוצת פישמן למעשה התחיל מהרגע הראשון שקבוצת פישמן החליטה ללכת על הכיוון של אחריות חברתית, קהילתית, בדגש על אנשים עם מוגבלות, ונוצר קשר מאוד טוב עם כל מיני גורמים בקבוצה, אם זה חברת טיפקום שעזרה לנו בהעברת מסרים לאנשים כבדי שמיעה, גלובס שעזר לנו הרבה פעמים להעביר את המסרים שלנו לציבור הרחב וגם לקלוט אנשים עם מוגבלות כעובדים בגלובס. אני חושב שהיה משהו מהפכני בגישה הזאת של קבוצת פישמן שהובילה בזמנו שירלי ואחריה ללח וורד כמובן. קבוצה מסחרית, כלכלית, אמרה, הנושא שמעניין אותנו זה אנשים עם מוגבלות, לא נושא סקסי במיוחד. ואנחנו כחברה פרטית רואים בזה שליחות וגם רווח. מטבע הדברים, נושא הנגישות בא לי באופן טבעי, כי אני בן לאבא על כיסא גלגלים, נכה צה"ל, אני בעצמי, כמו שרואים, על כיסא גלגלים. וואנס כבר יש לי ילדים ומשפחה, אני לא יכולתי להמשיך את החיים באותה צורה. לי היה ברור שאם אתה אדם עם מוגבלות, אתה מקבל בונוס מעצר בית, חייבים את המבצע הזה לעצור. והיעד והמטרה שלנו כל כך ברורה. אנחנו בסך הכל רוצים שמי שנגזר על גורלו להיות עם מוגבלות, שיוכל לחיות חיים נורמליים כמו כל אחד אחר. זכורה לי הפגישה הראשונה עם אייל פישמן, שעל המקום שהסברתי לו את חשיבות הנגישות, הוא ישר תוך שניות הבין על מה מדובר, ראה בזה בחשיבות גדולה, מיד הזמין את מנכ"ל הום סנטר, חילק הוראות, ומאז אנחנו פועלים כבר עשור לקידום הנגישות. התעסקנו הרבה מאוד במודעות ועשייה לחניות נכים, שישמעו חניות נכים, שיסמנו חניות נכים. קידמנו את ההדרכות הראשונות לנושא הדרכות שירות נגיש, שזה בארץ, עוד לא ידעו בכלל מה זה, קיימנו את זה כבר בהום סנטר. בכלל, כל הפעילויות שהתאפיינו מול הרשת היו ראשונות מסוגם בישראל. ובהחלט, אני חושב שפישמן כראשונים, היוו דוגמה להרבה אחרים שהסתכלו מהצד ואחרי זה בעצם עשו דופליקציה למה שנעשה אצלם.
לארבעה ילדים, שהביתי הצעירה, בת ה-14 אדר, לוקה בתסמונת רט. היי, אנחנו הולכים לרכב על ונוס. קוראים לבנות בתסמונת מלאכיות הדממה, וכי הם באמת כשמן קנן, הם מלאכיות. מוכנה? שלוש, ארבע? תינוקת רגילה, או משפחה מאושרת, 9 חודשים, שנה, שנה וחצי, התפתחות רגילה של תינוק רגיל, ואתה בטוח שיש לך עוד ילד, כמו ילדה, כמו כל הילדים. ואחרי זה קצת מאחרים בזחילה, או קצת מאחרים בדיבור, אז בסדר, לא נורא, זה איחור התפתחותי. ופתאום משהו קורה, משהו בסביבות גיל שנה, שנה וחצי, שנתיים, פתאום מתחילים להבין שזה כבר לא איחור התפתחותי. זה בום, זה בום מאוד רציני למשפחה קטנה. הכל היה רגיל, הכל היה נפלא, ופתאום אתה מבין שיש פה ילדה קטנה ש... עם בעיה. בערך לפני שנתיים, שהתוודענו שיש בקבוצת פישמן קבוצה שיכולה לעזור ועוזרת לעמותות, יצרנו איתם קשר ופגשנו את ורד רז, שזה היה חיבור מאוד, מאוד נעים ומאוד מאוד מרגש, אותי מאוד מרגש, שבאמת קבוצה, בתוך הקבוצה שלה הקימו יחידה רק שנוגעת לאחריות חברתית, זה מאוד מאוד, מאוד יפה, ויש עבודה רבה בהרבה תחומים בארץ. עצם זה שאני מוגבל ולקוי בראייה, זה לא צריך שיגביל אותי. דווקא אני צריך להפוך את המוגבלות למצוינות. זה מה שנתן לי את ההשראה ונתן לי את הדלת ואת האנרגיות הייחודיות שכל הזמן לשאוף לי יותר ולהקרין לזולת שלא יתפסו אותי כאדם עם מוגבלות, אלא יתפסו אותי כאדם עם unique abilities. למנרה, שמשמעות המילה מגדלור, זה המיזם החברתי שהקמתי לפני 5 שנים, ודרך הפעילויות של אלמנרה והפרויקטים של אלמנרה אנחנו רוצים לשנות עמדות כלפי קהילת האנשים עם מוגבלות, נתמודד עם הסטיגמות והסטריאוטיפים המושרשים במיוחד בחברה הערבית. אוקיי, אתם מוזמנים לבוא לבקר באולפן. הרעיון של האולפן צמח בעקבות ביקורו של מושיקו וסרמן, מנהל אולפני CTV של קבוצת פישמן, שאמר לי, אבס, השד הוא לא נורא, לך עם זה, אפילו אם תתחילו באולפן קטן, מחדרון קטן, קטנטן ומציוד מאוד מאוד בסיסי, והיום אחרי כמעט 2 שנים, האולפן עבר שדרוג משמעותי, והוא ברמה מאוד מקצועית. מקליטים ספרים, ספרי שמע, תקליטורי שמע, לאנשים עיוורים, ותראו, יש פה ערימת ספרים, זה אומר שהאולפן בפעולה. לכניסה תיכנס בצד מילי זיידל, בת 28, מקשקשת מגיל בערך 2 על הפסנתר. רציני, אני חושבת שהתחלתי לנגן בגיל 4-5. שמי גילה זיידל, יש לי 4 ילדים. נילי, השנייה מתוכם, נולדה עיוורת. כשנודה לנו שנילי עיוורת, כמובן שזה היה הלם גדול מאוד. יופי, ג'סי. מדהימה, ג'ס. טובה. הקמנו את עמותת אופק לילדינו, שזה ארגון ארצי של הורים לילדים עיוורים, במחשבה באמת לתת לילדים שלנו את כל הכלים כדי שיוכלו לגדול כמו חבריהם הרואים. ומכך נוצר הפרויקט הזה, שאנחנו קראנו לו עבודה באופק, בו ילדים צעירים יותר נכון, עובדים כחבריהם הרואים, בקיץ, למשך 2 שבועות, ברשתות השונות של קבוצת פישמן, הייתי רוצה באמת שהמסר הזה שמעבירה כל כך יפה, העשייה הקהילתית של קבוצת פישמן,
יקרין על כל החברה והתייחסו לאנשים עם מוגבלות באמת כמו כל אדם. דמיין עולם בלי פחד, עולם ללא שנאה, שבו נחיה ביחד, עולם של אהבה. מאחל לקבוצת פישמן שהם הצליחו ליצור מצב שעוד קבוצות במשק, שעוד חברות במשק ילכו בעקבות קבוצת פישמן ויראו בנושא של שילוב אנשים עם מוגבלות את משאת נפשם. מזל טוב לעשור של פעילות. אבל מכיוון שפחות או יותר התחלנו באותו זמן, אתם אולי לא מתכוונים אי פעם להפסיק להתעסק בתחום, אבל לי יש תוכניות לסגור עניין ולעבור לנושא הבא. אז קדימה, אייל, רונית, ורד, תקבעו יעד שתוך 5 שנים כל הקבוצה נגישה פיקס ונצא לפנסיה.